ולוגמס, יום 15! היי, אני דורה! זה לא מעניין אף אחד! ואתם בבלוגמס! 2022, אל תשכחי! אז יאללה, מתחילים! איך אני אוהבת להתחיל את הבוקר עם מקלחת? חפפתי את השיער, לשם שינוי עשיתי מקלחת חמה, לא קרה, אני יודעת, מפתיע, אבל בואו, אנחנו בחורף, אני לא רוצה לקפור כמו לא יודעת מה. אני אומרת, בואו נפתח את הוולוג באיזה פינת הוולוגמס. אז מי שצדקה או צדק לגבי החידה שהייתה לנו בוולוג הקודם של וולוגמס, מיכל פוליאקוב, יש לך אחלה שם מיכל, והתשובה הייתה סוללה. אוקיי, עכשיו החידה של הוולוג הזה, שימו לב, בואו נראה מי יצליח. אני לעולם לא הולך לשום מקום, אבל אני מתופף כל היום. מה אני? שאלה קשה, לא? בוא נפתח את האדוונט קלנדר. בוא נראה מה פספסנו, בוא נראה. בוא נראה. טררה. בדיוק בא לי תה, אז זה בא לי בול בזמן. אני בסוף אהפוך לבן אדם של תה ולא קפה. אני לא מתנגדת. איזה תה זה? תה שחור וסיטרוס קוקטייל. אני יודעת מה זה קוקטייל, אני רק לא יודעת מה זה סיטרוס. במקרה הזה אתם יודעים מה אני עושה, הולכת לגוגל שמוגל ומתרגמת. אתם לא מבינים כמה מילים אני מתרגמת ביום כשאני לא יודעת. פיפי, איזה סטומני, אני ידעתי את המילה הזאת, סיטרוס, עם המבטא הגרוע שלי, זה פרי אדר. שיעור אנגלית עם מיכל, מה בא לי לעשות היום? היום מלא בהפתעות, אינני יודעת לאן היום צופן לי, מה יהיה, מה לא יהיה. זאת השאלה. סתם קרינג' על הבוקר. האמת שכבר לא בוקר, אבל לא משנה, נזרום. חשבתי אולי להכין עוגיות, אבל הפעם עוגיות אמסטרדם, כי לא יצא לי לנסות את זה. יצא לי עוגיות רגילות. כבר עשיתי על זה ולוג פעם, אם אתם זוכרים. רק בוא נראה שיש לי את כל המצרכים. בדקתי ואני אכן צריכה ללכת לסופר. חסר לי רק שני מצרכים, אבל לא נורא. הם קריטיים בשביל שאני אעשה את זה, אז בוא נצא לדרך. יאללה, אפשר להתחיל. קודם אני אסוף את השיער. רציתי קצת שהוא יתייבש לי. עדיין רטוב. בכל מקרה, אני לא רוצה שהשיערות שלי ייכנסו לאוכל. נפשיל שרבולים. נשטוף ידיים. נשים סינר. ואנחנו מוכנים למבשלים ממיכל. שוב אנחנו הולכים להפות ולא לבשל. אני הולכת להשתמש במתכון של חן במטבח. יצא לה מגרה. בא לי שיצא לי ככה. המצרכים שאני צריכה. חמאה, סוכר לבן, סוכר חום, ביצה שיהיה מדיום או לארג', תמצית וניל, קמח לבן רגיל, אבקת קקאו, אבקת סודה לשתייה, מלח, ובעיקרון צריך שוקולד חלב ושוקולד לבן. אני רוצה טיפה לגוון, לפנק בדברים יותר מעניינים. קצת חורגת מהמתכון, אבל זה שווה את זה. כמו שאתם יודעים, אין לי מיקסר, אז אני הולכת להשתמש בידיים שלי. לי כרגיל. שלב הראשון, אני צריכה 100 גרם חמאה ריקה, רכה, שתהיה בטמפרטורת החדר. אני אביא את המשקל שלנו ואשקול. 195 גרם. אני צריכה להוריד מכאן 95 גרם. נראה לי אני אוריד בערך ככה. בוא נראה. יצא לי בול! אז החמאה הזאת הולכת לה לקערה שלנו. אני טיפה חמם את זה. שלא יהיה נוזלי לגמרי. פשוט זה עדיין קצת קשה. בוא נראה. כן, זה מעולה. עכשיו אני צריכה שליש כוס של סוכר לבן. ממה שהבנתי, היא השתמשה בכוס של 250 מיל, שזה כוס חד פעמית. וואלה, אין לי כוסות חד פעמיות. אני כרגיל אשתמש בכוס זכוכית. עד הפס בתכלס. ככה זה סבבה. לשפוך לבפנים. עכשיו אני צריכה שליש כוס. שליש כוס דחוסה. מה זה אומר דחוסה? היא אמרה שצריך להשתמש בסוכר חום דמררה, אז בוא נשפוך. עכשיו אני צריכה לערבב את כל זה ביחד. אני צריכה לערבב את זה טוב טוב עד שזה יהפוך לי לתערובת אחידה. בקצב הזה זה אף פעם לא יהפוך לי לתערובת אחידה. זה צריך להיות קרמי כזה. אני הולכת להכניס את זה למיקרוגל, כי זה פשוט לא מתערבב לי. עוד
יו, רק שזה לא ינמס לי, ואז זה לא יהיה טוב. אוקיי, זה לא נמס בטירוף. אופה, עכשיו זה מתערבב יותר בקלות. תשמעו, שורה תחתונה, לא משנה כמה טעויות אני עושה במטבח, אני נהנית מזה. באמת, אני כל כך אוהבת לבשל ולהפות, ואני מה זה שמחה שאתם נהנים מזה. בואו נעשה הסכם. אם נגיע ל-5,000 לייקים, וואלה, לא ביקשתי יותר מדי, אז אני אעשה לכם עוד ולוג של מבשלים עם מיכל. וואי, כואבת לי היד. ואם אתם רוצים לראות עוד ולוגים שלי, אז תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון. ככה תקבלו התראה כל פעם כשאני מעלה ולוג חדש. וואי, זה כאילו אני מחזיקה תינוק. תינוקי קטני. יותר נוח לי ככה. אם הגעתם לחלק הזה ואתם באמת מקשיבים למה שאני אומרת עכשיו, אז תגיבו לי בתגובות. תערובת. נראה לי זה מספיק. אוקיי, השלב הבא אני צריכה פשוט לשבור את הביצה. ולהכניס. מקסים. לערבב. רגע, נשבור את הצהוב הזה. אופה, יש. גם כאן אני צריכה לערבב היטב. מרנין חושים. איזה כיף. וואו. טרילילי, טרלללללללללה. זה מה שאני עושה. לבד בבית. למרות שניקיטה הגיע כבר. והוא עסוק. תראו. כמו קצפת. עכשיו אני אוסיף את התמצית וניל שלנו. אני צריכה כפית של תמצית חרוז. איזה מקסים. זהו, ככה. אני שוב מערבבת היטב. אחרי שסיימתי לערבב, אני עוברת למרכיבים היבשים שלי. התערובת, אני אשים אותה בצד. אני צריכה קערה נפרדת לזה. אני צריכה כוס של קמח. לשם שינוי, אני לא צריכה לנפות אותו, כי הוא בא מנופה. בדיוק. ככה, ואני שמה את זה בקערה שלנו. עכשיו אני צריכה רבע כוס של אבקת קקאו. בערך, ככה. בוא נשים בקערה שלנו. ריח של שוקו. אני צריכה חצי כפית של אבקת סודה לשתייה. ווואלה. חצי כפית של מלח, אז אתם יודעים את הדיל. ווואלה. ועכשיו אני מערבבת את כל התערובת היבשה שלי, היטב. הבאתי שוקולד חלב, ניקיטה הביא לי את שלו. הבאתי לו משהו יותר טוב בתמורה. אני אראה לכם. ניקיטה הולך לעבודה. לא, ללימודים בהצלחה. עשינו החלפות כמו שעושים בבית ספר. קוזרת, תביא לי את זה, אני אביא לך את זה. אני הבאתי לו את זה, שהוא אומר שזה יותר טוב מזה. זה בעצם השוקולד החלב שלי. יש בו גם שוקולד לבן. חן פשוט חתכה את זה לחתיכות קטנות קטנות. הוא איך בא לי לדפוק בזה ביס. רוצה? לקחתי ביס קטן. ביי, בהצלחה. בוא נחצה, וואי זה טעים. אני חוצה את זה לחתיכות חמודות. אני אומרת שצריך 100 גרם של שוקולד חלב. זה 100 גרם! אז אני כן אשתמש בהכל. את זה אני אשאיר לי. כי למה לא? עכשיו אני אעשה איזה קוביות. מהמם. וניחשתם נכון, אני הולכת להוסיף את זה לתערובת שלי ולערבב. זה הולך להיות חלק מהתערובת, זה טיפה עם מס, שזה יהיה עוד יותר טעים. עכשיו אני לוקחת את התערובת הרטובה שלנו, מוסיפה לתוכה את התערובת היבשה שלנו, הכל. ועכשיו השלב שאני עושה 80,000 פעם, לערבב. זה כבר נהיה קשה. כזה מאתגר. בסוף יהיו לי שרירים כמו להרקולס. שתדעו לכם, כשהייתי ילדה קטנה ביסודי, הייתי קוראת את כל הבנים בכיתה שלי בהורדת ידיים. אמיתי, לא עובדת עליכם. כאילו ממש, הם היו בהלם, הם כאילו לא הבינו איך. כי אני כולי כזה הכי נמוכה בכיתה, אבל לא. קראתי אותם. האמת שגם ממש הייתי טובה במחניים ובכדורגל, וואו, איך אהבתי. ובכדורף. קיצר, כן, אהבתי שיעורי ספורט. חבל שהספורט היחיד שאני עושה היום זה במטבח. אני צריכה הפסקה. יאללה, מיכל. זהו, די, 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 די. גרל, that's it. אחרי שהרבבתי מספיק את התערובת, וואלה, יצא לי הפעם טוב, זה נראה כמו איזה משהו שאפשר להכין מזה עוגיה. עכשיו אני הולכת להכניס את זה למקרר, לבין חצי שעה לשעה, ו...
ואחרי זה נוכל להמשיך להכין את זה. אז בינתיים אני אשטוף את המברשות טיפור שלי למלוחות, אחלה לניצול זמן במקום סתם לנוח, למרות שאני אשמח לנוח. אין לנו זמן לבזבז עם כל הוולוגמס הזה שאני ליטרלי מנצלת כל שנייה חופשית שיש לי, ככה שאני אספיק הכל. ויאללה, הילוך מהיר! סיימתי לחפוף את המתוקות, עכשיו אני אתייבשו להן. זה נראה לי מספיק זמן במקרר, בוא נוציא את זה. זה קר! אז עכשיו אנחנו בעצם נתחיל להכין את התלוליות שלנו, בעצם כדורים קטנים של עוגיה. אני שמה נייר אפייה על המגש שלנו, אני טיפה ארטיב את הידיים כדי לעבוד עם ידיים רטובות, שהחומר לא ידבק לי לידיים. ואני אקח ככה כדור קטן, גודל בערך כזה, קטנצ'יק, ואני אשים אותו, אשים מלא מלא כדורים קטנטנים. תכלס אפשר לעשות את זה עם הידיים, או אפשר לעשות את זה עם כפית כזאת מיוחדת שמשתמשים בה לגלידה, אבל לי אין אותה. בגלל שקיררנו את הבצק שלנו, אז יהיה לנו יותר קל לעבוד עם זה. אתם רואים? זה לא כזה דביק. אם אתם הולכים לנסות את זה, אז תתייגו אותי ואתכן במטווח, ככה נפתיע אותה, באינסטגרם או בטיק טוק. אתם מוזמנים לעקוב אחריי גם שם, אני מעלה לשם תכנים אחרים. וואי, באמת שלהכין אוכל עושה לי ממש טוב בלב. זה נשמע מה זה קיצ'י, מרגיע אותי. אני כל כך שמחה שעברתי לגור כאן עם ניקיטה, או לבד, איך שלא תקראו לזה, כי אני א', מצאתי תחביב חדש, וב', אני טובה במשהו שלא הייתי טובה בו מקודם, כי לא ידעתי לעשות אותו, וג', אני גיליתי משהו שעושה לי טוב לנפש, וזה הכי כיף. אני מאחלת לכם גם למצוא את מה שיעשה לכם טוב. זה לא חייב להיות עכשיו איזה משהו שיהפוך אתכם למוצלחים, כי כמו שאתם רואים אני לא ממש מוצלחת במטבח, פשוט שזה יעשה לכם כיף. זהו, ועכשיו החלק הכי טעים. זה נראה כאילו שיחקתי בבוץ. אני חייבת לטעום את זה. וואו, הולך להיות לי טעים. בא לי ללקק את האצבעות, אבל לא כדאי. זה טעים! תקשיבו, אם זה טעים ככה, אני לא רוצה לדעת איך זה יהיה טעים אחרי שנכניס את זה לתנור. בואו אליי, בואו נתקרב. אז היא בעצם לקחה את השוקולד. אני חייבת להגיד שאף פעם לא טעמתי את השוקולד הזה. זה הרשיז תותים ושמנת. אימא, לאיזה חלומי זה, נכון? קודם ביס לפה. אומייגאד. אימא, לאיזה גן עדן בפה. טיפה לוחצת ומכניסה את השוקולד המתוק שלנו, ככה שוברת אותו, שמה, ואני לא משאירה את זה ככה, אני בעצם סוגרת את זה, כאילו אני מכניסה את זה לאמצע. קצת קשה לי, סיבכתי לי את החיים, אבל הופה הופה הופה, נראה לי הצלחתי. יס, גלגל את זה שוב. אני הולכת לפנק גם בריזיס. בוא נטעם. חמת בוטנים עם שוקולד חלב ופוחק. ואולי נשים עוד אחד. מתפרעת אני. סוגרת. והדבר האחרון, ואני הולכת לפנק גם בהרשיז בטעם שוקולד לבן ושברי עוגיות. יומי! קודם אחד לי, כמו אוריאו עם שוקולד לבן. מושלם. אחד, ונפנק אותו בעוד אחד. סוגרים. ועכשיו הילוך מהיר. סיימתי. עכשיו אני רוצה לעשות משהו שאני רואה תמיד שעושים בכל מיני חנויות של עוגיות. אם אתם מכירים נייט קוקיז, הם עושים ככה. הם תוקים מעל העוגיות כל מיני תוספות מגניבות. אז נגיד אני אשים אחד כזה
פה, סתם כזה זה חמוד, אני אתקע את זה, אחד כזה פה, השארתי כאן שלוש עוגיות תרומות, כל השאר עם תוספות, חיממתי את הטוסטר אובן, ועכשיו אני אכניס את זה. זה צריך להיות על 170 מעלות, למשך בין 9 ל-10 דקות. לא יותר מדי, כי זה כן אמור להיות רך ורק קריספי בקצוות. תכלס ב-10 דקות אני יכולה לתפור ניקיון של מטבח. 3, 4, ו... בא, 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 בא. יצא לי משהו כזה מושלם במבשלים ממיכל. צריך לתת לזה טיפה להצטנן, איזה 2 דקות, אני אתן לזה טיפה יותר כי זה אימא ולא. נכון שזה נראה טוב ואני לא מגזימה? וואי, בא לי לדפוק בזה ביס, מה זה היופי הזה? קחו תתאמו סתם. טוב, זה יצטנן מספיק זמן. ועכשיו מבחן הטעימה. פליז שזה נמס מבפנים. Yummy in my tummy. יאללה, ביס ראשון, בתאבון. אני בחלום. לא, לא, זה לא אמיתי. מה זה השלמות הזאת? זה הדבר הכי טעים שהכנתי אי פעם. איזה יפה זה מבפנים, ורוד. זה נמס. וואו, זה נימוך כזה. אני מנתחת את זה כמו אייל שני. 10 מתוך 10. החברות שלי הן 10 מתוך 10. אז היה לחיות בסרט 10 מתוך 10. זאת הייתה הצלחה מסחררת. לשם שינוי לא שרפתי כלום. כשניקיטה יחזור מהלימודים, הוא יהיה בהלם. נראה לי הוא מה זה התלהב. אני אכניס את זה לקופסה, שישאר שרי. נראה לי נחסל את זה תוך איזה יומיים. נראה לי שאני אסיים את הוולוג בנימה אופטימית זאת. גם הסוללה מתחילה להבהב לי, שזה לא סימן טוב.